כל החתונות חכמים אומרים זה גם מקליט? זה גם מקליט או רק מקליט? מה? תעשה עם האצבע, נו. וחכמים אומרים עד שתיתן טעם ברוצר ובכיפה ובחתיכות. אמר רבי. מה, תקפת חלב? כן, כלומר נראות כל התפשיל כאילו. אבל התפיחת שלהם. אמר רבי. נראים דברי רבי יהודה ושלא נהיה ושלא כיסה. נראים דברי רבי יהודה שזה לא מתערבב, ולכן החתיכה מול החתיכות האחרות לא בטלות, שלא ירבב ולא כיסה. צריך להסביר העניין של כיסוי. כיסוי זה תכלית של ערבוב. מדוע? כשאתה שם את המכסה יש שם רתיחה ובלגן, זה כאילו אתה ערבבת, נכון? שימו לב שיש רתיחה, מה קורה? הם עולים למעלה, בלגן, יעבור, יש בלגן כמו הערבוב. ודברי רחמים ושניער וכיסה, שאל את הגמרא מהי לא ניער ולא כיסה. בוא נסגור את החלום, זה קצת חדרש. אבל לא, אתה רוצה רע. כן, אבל לא הייתי נראה את השיעור, זה כזה. תגמור את לא יודעת את השיעור. אתה פותח אותו, אני דבר אחר. זהו. זה בעיה של הגבאי. מה היא לא נהיה? זה לא גדי אבו. מה היא לא נהיה? אתה שלח את אבא שלך על שיעור. מה היא לא נהיה ולא כיסה? זה חתונה אף פעם לא היה. גם יש שיעור בחתונה. מה? אבא, אתה דוד יש שיעור בחתונה, מה קרה? לא, אבא שלו מחר, אמרתי שיביא אותו לשיעור. מה אם לא נהיה ולא כיסה? גדי, אם אתה נכון עושה את זה, זה כבר חזוק, אבל אחרים אין שום אלטרנטיבה. אילם לא נהיה כלל ולא כיסה כלל, אז מה הבעיה? אז הבעיה היא שחתיכת הבשר היא בולעת את החלב והיא לא פולטת את החלב, ואז מה אם יהיה חתיכת נבלה? וחתיכת נבלה זה כבר בעיה מסובכת, הכנסנו למחלוקת רבי יהודה וחכמים. אלא לא נער בתחילה אלא בסוף, ולא כיסה בתחילה אלא בסוף. זאת אומרת, לא כמו שאמר רבי, אני צריכה להבין את זה כנבלה או סתם עצם זה שזה רק בחתיכה הזאת, זה לא עוזר היתר לצריך אותה. אנחנו עכשיו מנסים לומר שאין אז הוא מלבד, פשוט. הבעיה היא שאדם מסיקו בשירות אחר, אתה לא מזהה את החתיכה הזאת. אבל אתה לא מזהה. אדם מסיקו, אתה לא מזהה את זה. אבל אתה לא מזהה. אדם מסיקו זה התאום של המורה שעשה את מור. דיבור מורה, ממה יש לכם כתרת ממחה? אני לא אומר גם את הגדם מסיקו, מה זה נותן לך? גם אפילו אם אתה מזהה את החתיכה. אני אומר לך, אני אראה פה את הסרטן בדוד הזה. לא, מה אתה יודע? אולי בשנייה ראשונה, ברגע שהוא נפל, לבדם אחד כך, אתה לא חושש, אז כדם מסיקו, זה תירוץ. נכון? בסדר. זה מה שאני שואל. אנחנו אומרים שאתה לא חושש, כדם מסיקו, זה תירוץ. אם כדם מסיקו, זה לא תירוץ. אז אומרת הגמרא, מה אם לא נהיה ולא כיסה? אם למה לא נהיה כלל ולא כיסה כלל, אם לא בלעה, כיסה בתחילה לבסוף. כן, המים של הגמרא, הבלה והפלת, אז מה הבעיה? אז למה אתה צריך להתייחס לחתיכה? בכלל אל תתייחס לחתיכה, אלא תתייחס לכל התפשיל כתפשיל אחד. לא נכון, אבל היא התבטל. כן, כסבר אומרת הגמרא, אפשר לסוחתו.